ברוכים הבאים. ברשות הרבנים, ברשות האורחים שמכבדים אותנו בנוכחותם, המחנכים, צוות המכללה, האימהות, האבות, האחים, האחיות, החברות, קדם בברכה את הראשון לציון, הרב שלמה משה עמאר, שמיד יכבד אותנו גם בדברי ברכה. ברוכים הבאים. אז ברשות הרב, ברשות האורחים כולם שהזכרנו, וברשות המתמודדות היקרות, שלום לכולכם וברוכים הבאים לחידון מורשת השואה הראשון. המשפט שאמרתי עכשיו הוא משפט שצריך להסביר, נדמה לי. מה לחידון ולשואה? מה בעצם אנחנו עומדים לעשות כאן הערב לראשונה? מדברים הרבה על חיבור השואה ומסריה ולקחיה לדור הצעיר. המרכז ללימודי השואה של המכללה בירושלים, יחד עם שותפים רבים ובראשם איש העסקים יוסי פלג ביליג, שנכיר בהמשך, הובילו יחד ליוזמה החדשנית שאנחנו חונכים כאן ביחד הערב, בעיתוי מיוחד 70 שנים למרד גטו ורשה, ומתוך רצון לחבר בנות ישראליות צעירות למה שהיה שם ועבד, הוחלט לחפש השנה דרך מאתגרת, חדשה, יצירתית, שתגרום להן לחשוב, ללמוד, להפנים. רעיון מקורי ומהפכני, כך כתב על היוזמה הזו מעל דפי העיתון ידיעות אחרונות, העיתונאי והסופר נוח קליגר, ניצול השואה. רעיון מקורי ומהפכני. ניסיון ליצור מקבילה לחידון התנ"ך המיתולוגי, כך נכתב לקראת החידון הזה במעריב. אבל אף אחד מהיוזמים לא חשב על הענות כל כך נרחבת. 371 נערות ביקשו להתמודד בחידון, מ-47 בתי ספר שונים, מ-34 יישובים ברחבי הארץ. ההתעניינות הגבוהה, היינו אומרים הגבוהה, כמעט מדי, ההתנפלות הזאת, הוכיחה שבעצם מטרת החידון כבר הושגה, כי עוד לפני שהתחלנו, מאות נערות למדו, השכילו, חשבו, התעניינו גם בחיי הרוח וגם בחיי החומר שהיו ואינם בוורשה שלפני 70 שנה. כבר חודשים, ואתם חלקכם מכירים את הנערות, כבר חודשים הם עוסקות בכך, באינטנסיביות, בעיר היהודית הכל כך תוססת ערב מלחמת העולם השנייה. 13 נערות הגיעו לכאן הערב בשלב הגמר, שיחל כעת, והם התמודדו במסגרת 3 שלבים, עם קטעי וידאו ועם כתב חידה, ועוד שלל שאלות מגוונות בכמה וכמה קטגוריות. אנחנו רוצים תחילה לפתוח את הערב בברכתו של הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, הרב שלמה משה עמאר, שיברך אותנו עם פתיחת האירוע המיוחד הזה הערב. בבקשה הרב. ערב טוב, ברשות כל האישים הנכבדים, הרבנים, אישי ציבור, ההנהלה והמארגנים, המארגנות והמשתתפות בחידון המיוחד והנפלא הזה, שהוא ראשון מסוגו, ואני חושב שזה דבר מבורך מאוד. ואין ספק שזו רק ההתחלה. חכמינו מספרים כשנפגש יעקב עם עשיו, ועשיו חיבק אותו את יעקב. נחלקו חכמים. האם באמת עשיו עשה את זה מתוך אהבה של אח לאח, או שמא כוונות אחרות היו כאן? יש אומרים שזו לא אהב אותו. יש אומרים שאפילו רצה גם באותו רגע לחבל בו. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר, הלכה היא שעשיו שונא ליעקב. אבל באותו רגע מהשמיים כפו את ליבו, והוא נשק אותו באמת באהבה אמיתית. יש גרסאות שונות, כי זה דבר קשה. מה זה הלכה היא? מה פירוש הלכה היא? הלכה שצריך לאכול כשר, הלכה צריך להניח תפילין, הלכה שצריך איתו לידיים. מה זה הלכה שעשיו שונא את יעקב?
היו צריכים לומר מציאות היא, או עובדה היא, שעשיו שונא את יעקב. למה רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום בחר במילה הלכה בדבר שאינו שייך להלכה? וחשבתי שהתכוון פה למסור לנו מסר עמוק וחשוב לכל הדורות. היו הרבה מקרים והרבה זמנים שיהודים טובים לפי תומם חשבו שהשנאה של עשיו ליעקב היא תלויה בהתנהגות שלנו, שאנחנו שונים מכל עם, דתיהם שונות מכל עם, שאנחנו פורשים מהם, לא חוגגים את חגיהם ולא שובתים בשבתיהם ולא אוכלים מאכלם וכו' וכו'. בא רבי שמעון בר יוחאי ברוח קודשו וקבע קביעה לדורות עולם. אומר, השנאה הזאת שעשיו שונא את יעקב היא לא מתחלפת, היא הלכה. המיוחד בהלכה שהיא לא משתנה ולא מתחלפת לעולם. המציאות מתחלפת והעובדות משתנות, וההלכה לעולם עומדת. ההלכה לא משתנה, זה אחד מ13 העיקרים של האמונה שלנו, כפי שכתב הרמב"ם, שהתורה הזאת לא מתחלפת והלכותיה לא משתנות. על כן בחר רבי שמעון בר יוחאי בלשון של הלכה היא שעשיו שונא ליעקב, ללמד אותנו שזו שנאה קבועה, לא תלויה בשום דבר. היסוד של זה, יש גמרא בשבת, למה נקרא שמו הר סיני, שמשם ירדה שנאה לישראל. מסיני ירדה שנאה, סיני ירדה תורה. כשניתנה לנו תורה, הבינו שהוא בחר בנו מכל העמים. חיי עולם נטע בתוכנו את שני העולמים, עולם הזה, עולם הבא. ומהקנאה הזאת נובעת שנאת הומית. זוהי ההלכה שעשיו שונא את יעקב. שאלו אותי פעם אם ככה זה שיעוש, לעולם לא יהיה לנו שלום. אמרתי לו, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלימים. כשאנחנו עושים רצונו של המקום, הוא משלים כמו שהשלים את עשיו באותו רגע עם יעקב. בימים אלו, בדור זה, שעדיין ברוך השם חיים בתוכנו אלפים מניצולי השואה שם יאריך ימיהם ושנותיהם בטוב ובנעימים. עדיין עדים חיים עומדים ומספרים בפיהם את כל הקורות אותם. וכבר קמו מכחישי שואה, ביניהם מנהיגים שמחשיבים עצמם ממנהיגי עולם. התשובה הטובה ביותר זה למצוא דרכים איך להעביר את המסר הזה, את מה שעבר עלינו, על עם ישראל, על העולם, אבל על עם ישראל במיוחד, בימי השואה הנוראים. והדרך הטובה ביותר, הם מצאו המארגנות כאן שיחיו, מצאו את הדרך הטובה ביותר. לעניין מתוך רצון חופשי, זה לא לימוד שחייבים במסגרת הלימודים הרגילים, אלא זה קריאה חופשית, כפי ששמענו מאות של נערות הצטרפו מרצונם הטוב. היו מוכנות ללמוד ולשנן, כי גם נתנו להם אתגר לעשות חידון ולעמוד למבחן, זה אחד הדברים הנפלאים, והיה מקום לחשוש שאולי בתחום זה לא תהיה הענות, וברוך השם. אנחנו רואים שבנות ישראל ובני ישראל מתעניינים בעברה, מתעניינים בשורשנו, מתעניינים בקורות ימי חיינו, כל מה שעבר, מבחינת זכור ימות עולם. יש בזה כדי לזכור, כדי להזכיר ולהיזכר, בבחינת זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, ואתה עייף ויגע.
ולא ירא אלוקים, ויזנב בך וכו'. זכור אומרים חכמים לא מספיק זכירה בלב, אלא זכור בפה. בגמרא שאלו, אולי זכור גם בלב? גם בדעת זוכרים, לא חייבים בפה. אבל אומרת הגמרא, היות וכתוב לא תשכח, הרי כבר זכירה בלב אמורה. אז מה זה זכור בקום ועשה? כוונה לזכור בלב, בפה. לומר את הדברים, לקרוא את הדברים. ועד היום אנחנו קוראים פרשת זכור. לא רק בקריאה הרגילה של הפרשיות, אלא יש לנו שבת מיוחדת, שבת שלפני פורים, שקוראים שבת זכור. הרבה פוסקים אומרים שזו קריאה מן התורה, ואומרים לשם ייחוד, ומכוונים לזכור את מעשה עמלק. ואנחנו רואים שעמלק עדיין קם בכל דור, הוא מכה, הוא מנסה להכות. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. מצוותנו לזכור ולהיזכר, ולשוב אל השם יתברך, ולהתפלל גם בדור שלנו. אנחנו רואים, חשבנו שכבר נרגענו אחרי השואה הזאת, כבר אף אחד לא יעיז. והמציאות מלמדת שהשנאה הזאת חוזרת ומתעוררת, ולפעמים הרבה ולפעמים קצת, לפעמים מכה במקום זה, לפעמים במקום אחר. ותפילתנו לשם ברוך הוא, שיאמר די אל שדי, שאמר לעולמו די, יאמר לצרות עמו ישראל די, ויושיע אותנו בישועה וברחמים. יישר כוח מיוחד לאלה שהקימו את הארגון הזה, שעשו את הפעולה הנפלאה הזאת. יהי רצון שתהיה ברכה במעשה ידיהם, ויישר כוח מיוחד לבנות שלמדו, כולם הצליחו, ויש שמצליחים עוד יותר, שגם בחידון מגיעים למקומות הראשונים. יהי נועם השם עליכם, ושנזכה ללמוד דברים טובים ולספר בניסים ונפלאות של הקדוש ברוך הוא, באהבה ובשמחה, ונאמר אמן. אמן ואמן. תודה רבה לראשון לציון. הערב הזה, אפשר לומר, הוא בהחלט חיבור של הסיסמה הפוליטית הפופולרית של היום, משהו חדש מתחיל, יחד עם אמירה חד משמעית וברורה, שגם משהו ישן ממשיך. ונדמה לי שאין כמו המכללה בירושלים כדי ליצור חיבורים כאלה, לסמל אותם וליזום אותם. אני רוצה להזמין את הפרופסור דבורה רוזנווסר, ראש המכללה, לשאת דברי ברכה. ערב טוב. ברוכים הבאים. מה לא אמרו על בני הנוער שלנו? סיפור שאתם בורים ועמי ארצות. סיפור שלא אכפת לכם משום דבר. סיפור שאין עומק. סיפור שאתם שטחיים. סיפור שכל מה שמעניין אתכם זה רק חיי העולם הזה. אבל אתן, כל 371 המתמודדות, הוכחתן את ההפך. התעניינתן, למדתן, חקרתן, התרגשתם, הגיתם, התמודדתן, נבחנתן והצלחתם ובכיתם. ראיתי אתכם לפני שעה. חלק בכו. ועל כך מגיעות לכן ברכות. זו זכות גדולה להיות שליחות זיכרון. זו זכות גדולה להתחבר לשורשים שלנו, וחיזקו ואימצו. אנחנו באמצע ספר ויקרא. ספר ויקרא מדבר הרבה על קורבנות, ואחד הקורבנות החשובים הוא קורבן תודה. לא ייתכן להתחיל ערב כזה בלי להודות לכל האנשים החשובים שעמדו ויזמו, ואם תקשיבו טוב, תראו איזה אנשים חשובים. תודה לרב הראשי לישראל שעכשיו שמענו את דברי הברכה שלו. תודה לחתן פרס ישראל הרב חיים דרוקמן. תודה ליזם החידון ובעל החזון, איש אחדות ישראל, יוסי פלג ביליג,
שבנחושו ובתמיכתו גרם לזה לקרות, וכמובן לעזר כנגדו, ציפי היקרה לנו מאוד. מזל טוב יוסי, זה יום הולדת של יוסי. תודה ליושב ראש ההסתדרות הציונית אברהם דובדבני שעומד בראש חבר השופטים. תודה לראש החמ"ד במשרד החינוך הרב דוקטור אברהם ליפשיץ ולמפמ"רית ההיסטוריה גברת בילה גליקסברג על הליווי החינוכי והסיוע ברתימת התלמידים. תודה לראש המרכז ללימודי השואה, החוקרת, הסופרת, המחנכת, החולמת והמגשימה, אסתר פאבשטיין, שאין שני לה. תודה לצוות המרכז ללימודי השואה שהפיקו את החדון המפלא הזה, ובראשם לדורית טפרברג, שרה לרוזנבאום, אתי רפלדרוד, חנה פאבשטיין, המזכירות היקרות לנו. תודה למנחה הכריזמטית סיוון רב מאיר, לחידונאית המכוננת שירה רוזנבלום, לזמר המוכשר אהרון רזיאל, ולינון קדרי, איש השיווק והפרסום של המכללה, ולכל צוות המכללה שבא ומשתתף איתנו היום, ואחרונות חביבות מאוד, מתמודדות יקרות של חידון מורשת השואה, חברותיהן, בני משפחותיהן. תודה רבה על ההשתתפות שלכם, חודש טוב לכולם, כל טוב. תודה, תודה לפרופסור רוזנווסר, איזה מחמאות, אולי תמשיכי להנחות, זה נחמד. אהבתי את ההגדרה שליחות זיכרון, עוד מעט נכיר את 13 שליחות הזיכרון שיעלו לבמה, אבל עוד כמה שלבים לפני כן לפנינו. שמענו דיבורים, אנחנו רוצים לעלות אל עולם הצלילים, אל עולם הניגון. אהרון רזאל. אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים את החי? אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים את החי? אנוכי מבקש את החי, אנוכי מבקש את החי, אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים, איפה הם רואים. את החי, אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים את החי? אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים את החי? אנוכי מבקש את החי, אנוכי מבקש את החי, אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים את האחי? תמיד אוהב אותך אחי, תחרות בעומק של ליבי, אתה יודע, אחים אנחנו, אף שלא הלכנו, כבשנו אותם שבילים, ואף שבסוף היום לאותו מרום נישא עינינו, כשקשים רגעים לאותם שמיים נרים קולנו. שינית את מראיך, תשמיע את קולך, אותך אשמע את החי. אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים את החי? אנוכי מבקש,
מבקש, הגידה נא לי, הגידה נא לי, איפה הם רואים את החי? אנוכי מבקש, הגידה נא לי, איפה הם רואים, איפה הם רואים. תודה רבה. אהרון רזאל, תודה, ועוד יחזור אלינו בהמשך. הזכרנו את יוסף פלג ביליג, הרוח החיה מאחורי החידון, שיזם ובעצם עמד מאחורי היוזמה מהרגע שבו היא נשמעה קצת כמו חלום, עד לערב הזה שבו החלום מתגשם. כי כזה הוא יוסי גם מימיו כמהנדס אלקטרוניקה בשירותי המודיעין, לאורך כל שנות פעילותו ותרומתו הברוכה לארגונים וקהילות יהודיות. תמיד חזון מול עיניו, ממריץ אותו לעשייה הברוכה מול כל המכשולים. אנחנו מדברים כאן הערב על ורשה שהייתה ואיננה, אבל יוסי בימינו מימן את אירוע החזנות הראשון בפסטיבל היהודי בוורשה שבפולין דהיום. אז אנחנו רוצים להזמין אותו, לשמוע ממנו את חזונו בחידון הזה ובכלל. יוסף פלג ביליג, בבקשה. ערב טוב וברוכים הבאים לאירוע הזה. אני גאה לעמוד כאן היום באירוע הגמר של חידון מורשת השואה, ובפרט בנושא השנה שהוא 70 שנה למרד גטו ורשה. אני מודה לכל השותפים בפרויקט ייחודי וראשוני זה, למכללה ירושלים ולמרכז ללימודי השואה, שיש לי זכות להכיר את הצוות הנפלא הפועל בו, ולכל הבנות והמשפחות היושבים פה לפניי, שנטלו חלק ביוזמה חשובה זו, ובמיוחד למשפחתי שעמדה לצידי ועודדה אותי לעשות את המהלך הזה. כולי תקווה שחידון זה יהווה את החוליה הראשונה לשרשרת מפוארת של חידונים ערכיים שיעסקו בשימור מורשת השואה בקרב בני הנוער במשך השנים הבאות. כשמדברים על השואה, חושבני שעלינו לשאול את השאלה העיקרית, אותה שאלו אחי יוסף במצרים, מה זאת עשה אלוקים לנו? זוכר אני כי לפני כ-35 שנה, כשהצגתי כמהנדס אלקטרוניקה את כל שירותי המודיעין של ישראל, נסעתי אז רבות לאיראן, בתקופתו של השח. איראן הייתה אז המדינה הידידותית ביותר לישראל, והנה היום, בסך הכל אחרי כ-35 שנה, מכריז אחמדינג'אד שברצונו לחסל את הכתם הזה במזרח התיכון ואת כל העם היושב בתוכו. אם נחשוב על השואה שקרתה לפני למעלה מ-70 שנה, ונראה מה קורה בימינו אנו, עם אויבינו מסביב, העומדים עלינו לכלותנו, שוב עולה השאלה, מה זאת עשה אלוקים לנו? החזון שלי, שאותו אני פורס בפניכם היום, וחולק עמכם, הוא חזון אחדות עם ישראל, כפי שחזו אותו כבר בעיני רוחם נביאי ישראל. היטלר והנאצים, יימח שמם, לא הבדילו בין צבע העור, בין לבוש חיצוני ובין קיום מנהגים שונים. אצל היטלר ושותפיו כולם היו יהודים, אשר השואה יחדה אותם באופן הברוטלי ביותר. אני פונה עליכם מעל במה זו בקריאה מלב אל לב. בואו נלמד מן העבר ולא נחזור על אותן השגיאות. אני רואה בלימוד התנ"ך באופן קבוע ובאימוץ מסרי הנביאים, תוך הדגשה על קיום מצוות בין אדם לחברו, את קיום חזון האחדות בעם. על כן אני קורא לכם, בואו נתאחד,
בואו נתאחד כפי שאמר הנביא יחזקאל בפרק ל"ז פסוק י"ט. הנה אנוכי לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים ושבטי ישראל חבריו, ונתתי אותם עליו את עץ יהודה, ועשיתים לעץ אחד והיו אחד בידי. בואו נתאחד, כי מיד בפסוק שלאחר מכן מציג יחזקאל הנביא את תוצאת האחדות, שהיא הגאולה האמיתית, כפי שמתבטאת בפסוק. כה אמר השם אלוקים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים אשר הלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב, כולל מארצות הברית, והבאתי אותם אל אדמתם, ועשיתי אותם לגוי אחד בארץ, בערי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם, ולא יהיה עוד לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוקים. בואו נתאחד, ונפעל למען עשיית הטוב והצדק, כפי שהגדיר זאת, כפי שהדגיש זאת, מיכה הנביא, בפרק ו' פסוק ז'. הגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד. עשיית החסד והאחדות בעם ישראל, שמתחילה במעגל הבית והמשפחה, וממשיכה במעגלי החברה, הקהילה והעם כולו, היא זו שתביא את הגאולה, והיא זו שתמנע חלילה שואה עתידית נוספת. כולי תקווה כי בימים אלה, שבין שואה לתקומה ובין פסח לחג מתן תורה, נזכה כולנו לקיום את חזון האחדות, ונוכל לחגוג את חג השבועות, כפי שזכו בני ישראל בהנהגת משה רבינו בעת קבלת התורה. ויחן שם ישראל כנגד ההר, ויחן שם ישראל בלשון יחיד, וכפי שרש"י מדגיש, כאיש אחד בלב אחד. אני מאחל לכולם ברכת הצלחה וחודש טוב ומבורך. הדברים החמים, אבל אמרנו שלא תכננו זאת מראש, אבל יש כאן כנראה איזושהי השגחה. יום הולדת 80 גבורות ביום שבו החידון הזה מתקיים, זה כבר סמלי. אני מזמינה את שרה רוזנבוים, מנהלת פיתוח משאבים במכללה, חוץ מהחידון להעניק לך עוד תעודה ועוד שי ביום ההולדת על כל תרומתך. וואו, התנ"ך בצורת הכותל, ביום חידון מורשת השואה בהוקרה ממכללה ירושלים. אולי בהמשך. אנחנו ממשיכים ואולי אחר כך. נדמה לי, האמת שאני הייתי מוכנה להמשיך עוד הרבה ולהחזיר את רזאל, אבל נדמה לי שיש פה איזה 13 בנות ספציפיות בקהל שהיו רוצות להתקדם. אז אמרנו שהגענו כאן לשלב הגמר, נכון? אבל מה עבר על כל מערכת החינוך הממלכתית-דתית בחודשים האחרונים? עשרות בתי ספר שעוסקים באינטנסיביות בנושא הזה. הנה קליפ קצר שערכנו מתוך כל המיזם החינוכי שהתרחש מצפון ועד דרום בחודשים האחרונים. איך לקרב את ורשה היהודית לבני הנוער? מחשבה זו העסיקה אותנו והביאה אותנו להציע חידון על ורשה היהודית, בשיתוף הפיקוח על הוראת ההיסטוריה בחמ"ד במלאת 70 שנה לנפילת גטו ורשה. חידון ארצי לתלמידות כיתות ט' עד י"ב. ורשה הייתה לב החיים היהודיים במזרח אירופה. בה חי הקיבוץ היהודי הגדול באירופה בין מלחמות העולם. ורשה הייתה המרכז של החיים הפוליטיים, הדתיים והתרבותיים, שהשפיע על כל העולם היהודי, כולל היישוב בארץ ישראל. רצינו ללמוד על גיבורי הגטו, גיבורים של יום-יום, גיבורים שנאבקו על ערכיהם היהודיים גם כאשר סגרה עליהם יד הצורר, וביקשו להפר את זממו. באמצעות לימוד זה רצינו להכיר את יהודי ורשה בחייהם, ולהתחבר עליהם כחוליות של המשך. במהלך החידון חשנו כי בנות הנעורים קיבלו מוטיבציה להעביר את הזיכרון והתקשרו רגשית ליהודי ורשה לפני השואה ובשואה, מתוך הערכה ואמפתיה.
לחידון נרשמו 371 תלמידות מ-47 בתי ספר, מטבריה ועד ערד. רכזות ההיסטוריה היו נציגותינו בבתי הספר, ואתר זכור, כלי הקשר המרכזי. זהו האתר המיוחד שנבנה במכללה למשתתפות החידון. דרכו הועברו הודעות, נערכו המבחנים, התעדכנו הציונים, ובעיקר הייתה בו במה להפריה הדדית לימודית, וגם קצת הוואי חברתי דרך פורום פעיל, שתרם לאווירה ולתחושת הלכידות. בשלבים השונים במהלך החידון נשלחו תעודות הוקרה, תגמולים וצ'ופרים שונים לתלמידות ולבתי הספר המשתתפים. החידון היה בנוי בשלושה שלבים. שלב א', חידון בית ספרי. כל תלמידה קיבלה חוברת הכנה. המבחן התקיים במועד אחיד לכל בתי הספר, בשאלון סגור ומקוון. 136 תלמידות מ-38 בתי ספר שונים עברו את השלב הראשון. שלב ב', גם שלב זה נערך בבתי הספר. הפעם נוספו לחוברת 5 מאמרים ללימוד עצמי. השאלון השני היה בחלקו פתוח, והוא כלל שאלות חשיבה, ניתוח והבנה. לשלב הבא עלו 45 בנות. 45 הבנות שעברו הוזמנו ליום עיון במכללה ולסיור מעניין בירושלים. במהלך היום נערך חידון חווייתי, בו התקבלה ההכרעה מהן 13 המתמודדות שתעלנה לגמר. זהו חידון ראשון מסוגו, שבמרכזו לא רק רמת הידע, אלא הרגישות והזיכרון. לא רק הכאב, אלא העוצמה שניתן לשאוב מעמידתם ומנחישותם של אחינו בתקופה קשה זו. אז שמענו מיוסי פלג ביליג דברים נפלאים על האחדות, ושמענו מהרב ואמר שאנחנו מקיימים פה את מצוות זכור, ושמענו מפרופסור רוזנווסר שיש לנו פה שגרירות זיכרון. עכשיו אנחנו רוצים להתחיל, זה קורה. נזמין על הבמה את השופטים שילוו את הערב. יו"ר חבר השופטים אברהם דובדבני, חבר הנהלת יד ושם, חבר מועצת יד ושם. ברוך הבא. בהמשך הערב אגב נראה קטע וידאו קצר עם עדות של אביו, ברוך דובדבני, במשפט אייכמן. בהמשך, תפוס בבקשה את מקומך. אני רוצה להזמין את הגברת אסתר פרבשטיין, ראש המרכז ללימודי השואה במכללה. נדמה לי שכולכם, רובכם מכירים את ספרה בסתר רעם, ואמרו לי שממש ממכבש הדפוס יוצא כעת בסתר המדרגה. אסתר פרבשטיין בבקשה. נקרא גם לגברת אתי רפלד רוט ממרכזות החידון, רכזת פרויקט חמד ועד במכללה, תצטרפי בבקשה אל שולחן השופטים. וענבל קיוויתי בן דוב, היא השופטת הרביעית מיד ושם, מנהלת מגמת ההדרכה בבית הספר הבינלאומי להוראת השעה. ברוכה הבאה וערב טוב. השופטים יתפסו את מקומותיהם. אני רוצה לפנות עכשיו אל שירה רוזנבלום, החידונאית, מי שערכה וכתבה את כל מערך החידון על כל שלביו, והיא תציג מעתה לבנות את השאלות. אני אפנה את הבמה, לא לפני שנבקש רבותיי, ואני מניחה שזה ברור לכולנו, החידון עוסק בנושא רציני, לא משחק כדורגל, לא שעשועון מתקיים כאן, מעתה והלאה, בלי מחיאות כפיים סוערות, ודאי בלי שריקות ועידוד שלא יכבדו את המעמד. בסוף החידון, כשארבע המנצחות יעלו לבמה, נציג אותן, נבקש למחוא כפיים, עד אז תתאפקו לשלב ההוא. שירה רוזנבלום, בבקשה, המתמודדות עוד מעט בידייך. תודה לסיוון על מילותיה החמות והמעודדות. שלום לכולם, שלום לאורחים הרבים שעימנו, שהגיעו להשתתף ולצפות בשלב הגמר של חידון עין לוורשה. ואינם נשואה לא רק למה שהיה בוורשה, אלא למה שהווה פה איתנו, חי ונושם וקיים, ומעיד כאלף עדים. ואנו כאן היום רואים את מה שמעבר לשורות, אתכן הבנות. גולת הכותרת של הערב הזה, אתן שלמדתן, שהשקעתן, שהתחברתן והגעתן לכאן הרבה יותר מקושרות. השנה בשבילכן ליום השואה
הייתה משמעות הרבה יותר גדולה. כפי שהתבטאו בנות לאורך התקופה האחרונה, אני מרגישה שהזהות היהודית, הדתית והלאומית שלי התחזקו. אני מרגישה גאווה גדולה להיות חלק מהעם המופלא הזה שניכר במלוא תעצומותיו דווקא בשעת המשבר הבלתי נתפסת הזו. אני מזמינה לכאן את הבנות שהגיעו הנה עם הרבה רצון והרבה תמיכה מהבית ומבית הספר. בבקשה, ראשונה תעלה חמדה נבנצל מכיתה ט' דרכי נועם פתח תקווה. בבקשה, חמדה, שבי, תפסי את מקומך, שם למעלה, בבקשה. בואי, תעלי מכאן. מרים שיינברג, הבאה בתור, מרים שיינברג מכיתה י"ב, אולפנת למרחב, פתח תקווה, שבי על ידה, בהצלחה. אביגיל קושלבסקי, כיתה י"ב, בית שולמית ירושלים, בהצלחה אביגיל. שירה וייס, כיתה י"ב, תיכון מעלה ערב, ג'ינוגלי ירושלים, בהצלחה שירה. רחלי אלרן, כיתה ט', מקיף עמית רחובות, בהצלחה רחלי. אוריה ברוך, כיתה ט', אולפנת נריה, בבקשה אולי מחיאות כפיים, אבל לא מעבר לזה, וגם רק בשלב הזה של הצגתן, אחר כך השאלות, התשובות, אנחנו נתפעל בשקט. מושקה קפלון, מכיתה י"ב, תיכון בית חנה ירושלים, ירושלים, אילת, בהצלחה רבה. פנינה ירס, כיתה י"א, אולפנת בהרן גדרה, בהצלחה פנינה. ברוזובנקין דבורה, כיתה י"ב, אולפנה לבנות קריית ארבע. דבורה, התג, יש לך תג? יפי, כן, צעיף. קושלבסקי אפרת, כיתה י"א, תיכון בית שולמית ירושלים, שימו לב, אחות של אביגיל. ליבוביץ' חירות, כיתה ט', אולפנת עופרה, בהצלחה. אורטל רחל ישראלי, כיתה י"א, תיכון בית שולמית ירושלים. ויעל פורת, כיתה ט', מקיף עמית רחובות, כולן ראויות להתפעלות, להערכה, ואתן בנות כיתה ט', תנשומנה עמוק, מספיק שהגעתן לשלב הזה, זה כבר יפה מאוד. אז הנה לנו 13 הבנות, נציגות הנבחנות מכל הארץ, שהגיעו לכאן עם נקודותיהן מן השלבים הקודמים. השופטים קיבלו את סך הנקודות שהצטבר לכל אחת, והוא ייכלל במאזן הסופי. שמנה לב. אנו מתחילים בחלק הראשון של החידון. כל אחת תקבל, יש להם דפים, תוכלנה לרשום, בבקשה אם אפשר לתת להם דף לרישומם של נקודות. על השאלה, תודה. לכל אחת בתורה תינתן שאלה. בסיומה של השאלה יש לכם דקה עד שאתן עונות. כל אחת תוכל לרשום לעצמה אם היא רוצה כדי להירגע, כי אני בטוחה שאתם יודעות יפה את כמה נקודות אם היא רוצה, אבל עד דקה צריך לענות את התשובה. שמנה לב, אני פונה לכל אחת ואחת מכן בתורה, על פי הסדר שהעליתי אתכן לבמה. אני שואלת כל אחת את השאלה, השאלה תופיע גם כן על המסך. השאלה הזאת תזכה אתכן ב10 נקודות, תשובה נכונה מזכה ב10 נקודות בסך הכללי. ואנחנו רוצים להתחיל. השאלות שלנו הן מתוך 6 קטגוריות שונות. בדמי חיים מקומות מסמלים, לאות למופת אישים ופעולם, עדים דוממים, מוצגים מסמלים, אותיות פורחות באוויר, יומנים ועדויות, אם על בנים האישה והילד בחזית המאבק, ובין המצרים, בין רודף לנרדף. בבקשה, חמדה, נכיר אותה. כן. הן תקבלנה את הדף של השאלה, בו זמנית כשאני קוראת את השאלה, אז הן תקבלנה את השאלה. הצלם שלנו, מר אילן שכטר, ליווה אותן, את הבנות, ביום המיון שנערך בראש חודש ניסן, וקלט בהבזק מצלמה, ככה שבריר פרופיל על כל אחת ואחת. אז בבקשה, נכיר אותן טיפ-טיפה, ואז
נתחיל, לנשום עמוק בנות. קוראים לי חמדה נבנצל, אני באולפנת דרכי נועם ואני בכיתה ט'. אני אוהבת לקרוא ספרים, להיות עם חברות. הגעתי לחידון מעיתון בשבע. כל המורות באולפנה והחברות ממש דרבנו אותי ללמוד. הדמות שהכי התחברתי אליה, סיביה לובטקין, שהייתה קשרית, וזה ממש מגניב וזה מראה על כוח של בנות. השאלה הזו מופנית אלייך חמדה נבנצל מפתח תקווה. חמדה הנחשונית הראשונה שתפתח לנו את החידון, פותחת את החידון בתקווה שעמלה הרב יישא פירות. שימי לב חמדה בבקשה. עדים דוממים מוצגים מסמלים. ראשית נראה קדימון לפני השאלה. שתי שמועות או השערות שהעלו היהודים בקשר לבניית חומת הגטו. צייני דימוי של בניית החומה מתוך יומנה של מרי ברג. ב' הקמת הגטאות מסמלת את קיצה של העיירה היהודית, השטטל. מדוע? הסבירי, אילו השלכות היו לכך על החיים בגטו. צייני שתי השלכות. סעיף נוסף, איך כונה האזור בו נכלל גטו ורשה על פי הסכם ריבנטרופ-מולוטוב ועל ידי איזה גוף נשלט. אז שתי השערות ושמועות זה אחד כדי להקל על פעולת הפולשת הגרמנית, שתיים כדי לאפשר נסיגה חופשית של הצבא הגרמני. אני לא זוכרת דימוי. הקמת הגטאות מסמלת את קיצה של העיירה היהודית, כי היה צריך להקים את הכל מחדש, בתי הכנסת, הרבנים, כל הדמויות הציבוריות. ההשלכות שהיו לכך על החיים בגטו, אז גם להקים את הכל מחדש, את כל המוסדות. איך כונה האזור גנרל גוברמן, והוא נשלט על ידי הגסטאפו. זהו. תודה רבה חמדה, תודה לחמדה שעברה ככה והייתה קפצה לנו לתוך המים. תודה רבה חמדה, ואנחנו עוברות אל הבת הבאה, אלייך מרים שיינברג. שלום, קוראים לי מרים שיינברג, מאולפנת למרחב בפתח תקווה. אני אוהבת מאוד לנגן. מה שדרבנתי ללמוד זה שגם עצם התחרות ומאוד רציתי לעלות, וגם השליחות הזאת של זיכרון, לשמור את זה לדורות הבאים הלאה ולא להשאיר את זה בעבר, לקחת את זה גם לעתיד. מרים מאולפנת למרחב, כולנו תקווה שאת לא מרגישה מדי במיצר. התכבדי ועני לנו על השאלה הבאה. שלום לכן בנות, בוקר, צהריים, ערב טובים. הכל כל כך ירוק, כל כך רענן ודשן, כל כך מלא חיות ופריחה, כל כך בדמייך חיים. האמירה ההיסטורית של אותו אדם, האמירה שליוותה כל כך הרבה יהודים וכל כך הרבה רגעים קשים. על שם מי נקרא המקום הזה, אם שמת לב בארות יצחק? מהי האמירה המיוחסת לדמות זו? הסבירי אותה. צייני 3 ביטויים נוספים למנהיגותו של אותו אדם לפני השואה ובגטו. זהו המקום הראשון בארץ שהנציח אישיות מוורשה עוד בעיצומה של המלחמה. אתרים בארץ מנציחים דמויות אחרות שחיו בוורשה. צייני שם של אתר אחד נוסף ועל שם מי הוא קרוי.
בבקשה. המקום הזה נקרא על שם הרב יצחק ניסנבוים. האמירה שמיוחסת לו זה קידוש החיים, שהיא אומרת שיש לקדש את החיים בכל מחיר, בגלל שבעבר אויבי העם היהודי רצו את הרוח, את הנשמה. לכן מי שמת על קידוש השם זה היה ההתנגדות והתשובה. אבל כעת הנאצים רוצים את הגוף של היהודים, הם רוצים את ההשמדה הפיזית. וגם מי שהמיר את דתו הם עדיין נחשב יהודי, זה לא עניין של הרוח כל כך. לכן לשמור על עצם החיים זה התשובה וההתנגדות לכך. ביטויים למנהיגותו לפני השואה ובגטו. דבר ראשון, הוא היה פעיל בתנועת המזרחי, הוא היה מראשי המפלגה, חוץ מזה הוא גם בגטו עצמו, הוא דאג למטבחים כשרים וכל הצרכים הדתיים של היהודים כמה שיותר לשמור בתנאים שהיו להם, וגם בקטע של עידוד וחיזוק האמונה על ידי ערך קידוש החיים שהסברתי מקודם. מקום בארץ שהנציח אישיות מוורשה זה בית לוחמי הגטאות על שם יצחק יחיאל כצנלסון, שהיה משורר וכתב כ-30 יצירות בין 1940 עד 1942 בגטו. הוא נרצח באושוויץ. טוב, אנחנו נעצור אותך פה כי אנחנו פשוט צריכים להספיק עוד דברים הערב. תודה רבה לך מרים, תודה, אתם השופטים רשמתם את הנקודות, והאמת היא שרציתי לצטט במפורט את מה שאמר הרב יצחק ניסנבוים, אבל נראה לי שלא פספסת אפילו לא מילה אחת. זוהי שעה של קידוש החיים ולא של קידוש השם במוות. לפנים דרשו אויבים את הנשמה, והיהודי הקריב את גופו על קידוש השם. אתה, הצורר, דורש את הגוף היהודי, וחובה על היהודי להגן עליו, לשמור חייו. לפנים היו היהודים מקיימים קידוש השם. בזמננו חובה עליהם לקיים קידוש החיים. וכל מי שלמד וקרא ויודע על התקופה המרה הזו, מבין עד כמה המשימה של קידוש החיים הייתה משימה גדולה, גדולה ומורכבת. קיבוץ בארות יצחק, שאותו כך ראיתן ממש בשברירי שניות, שהוקם בנגב בהתחלה, על שם הרב יצחק ניסנבוים, הוא עתק, מכיוון שהוא עבר קרב קשה במלחמת השחרור, הוא עתק למקום שהוא היום, במרכז הארץ. במקום המקורי נשאר עד היום מגדל המים מנוקב מכדורי המצרים, ובבקשה אלייך. השאלה הבאה, אלייך בבקשה. קוראים לי אביגיל קושלבסקי, אני לומדת בכיתה י"ב בבית ספר בית שולמית, ואני גרה פה בירושלים בשכונת בית וגן. אני ניגשתי לחידון הזה ביחד עם אחותי, וברוך השם שתינו הגענו לשלב האחרון. למדתי על חיים של אנשים שהם המשפחה שלי, שלא היה לי מושג שהם היו עד כדי כך נוראים והזויים. למדתי שגם כשאני מתלוננת שיש לי מבחן, אז יש אנשים שהיה להם צרות הרבה יותר גדולות ממה שיש לי. תודה לך, אני מקווה שתרגישי את זה גם אחרי שיסתיים הערב הזה, שעדיין יש צרות גדולות יותר. בבקשה, אביגיל, אנחנו מתחילים איתך. אביגיל, אחות של אפרת, אחוות אחיות כזו ראויה לציון, הרבה נחת למשפחתן. בבקשה, נתחיל עם השאלה. כיתות לימוד בגטו ורשה. הכובש הפראי נהנה מזה ובטוח הוא שהולך וגדל דור פרא ללא תורה וללא חינוך, אבל אין זו אלא שמחת שווא. השאלה, סגירת בתי הספר היה הצו שהיכה בנו הכי קשה, כותבת פנינה וייס. מהו התירוץ בו השתמשו הגרמנים לסגירת בתי הספר? ב', מה היו ועדי הבתים וכיצד עקפו גזירה זו? תארי שני תחומים נוספים בהם פעלו. אין לכלוא את רוחו של עם שלם, כתב ביומנו חיים אהרון קפלן. הציגי שני תיאורים או דימויים המבטאים תחושות לגבי הלימודים בגטו. אני מזכירה לך, הקטגוריה היא אותיות פורחות באוויר, יומנים ועדויות, מתוכם עלייך להשיב. שוב, אנחנו ציטטנו מתוך יומנה של פנינה וייס, היא אומרת שסגירת בית הספר
את הסעיף האחרון. אין לכלוא את הרוח של עם שלם, הוא כותב, ואת צריכה לחשוב, להיזכר, מתוך החוברת שלמדת של היומנים, שני תיאורים או דימויים הרגשנו, לא היה לנו, מה הרגשנו כשלמדנו בגטו? למדנו בגטו, לא קל ללמוד בגטו. רק מהחוברת של היומנים? ממה שאת יודעת. לגבי התחושות של אנשים שלמדו בגטו, איך הם הרגישו? כמו מה? יש לך זמן, תרגי. אז א', הסגירה של הבתי ספר היה הצו שהיכה בנו הכי קשה, אז הגרמנים השתמשו בתירוץ לסגירת בתי ספר שיש מחלות מדבקות, ולכן הם לא רוצים לפתוח את הבתי ספר. הוועדי הבתים היו, כל בית בגטו ורשה הוקם בו ועדי בתים שהתאספו בכל ערב בדירה אחרת ודאגו לעניינים של הבית. עוד רגע אני אגיד כמו מה. הם הקימו גם בין השאר פינות ילד שהיו, עזרו, כאילו הם הקימו פינות ילד שלמדו בהם ילדים בניגוד לצווים של הנאצים. שתי תחומים נוספים שבהם הם פעלו זה היה גם סיוע לנזקקים בבניינים ועוד, וגם ניסיון למניעת מחלות. אוקיי. אין לכלוא את רוחו של עם שלם, אז קודם כל יש את הדימוי שכתבה גוטה שטרנבוך, היא קראה הלימודים הרגישה כמו במערה של רבי שמעון בר יוחאי, ואני לא זוכרת מי אמר את זה, הוא הרגיש, אני מקווה שזה דבר נכון, שיש חיבור בין מורה לתלמיד שנפלו כל החומות שכבר לא, כאילו, התלמידים והמורים באים שתיהם ושתיהם יש להם את הפחד, אז שני הצדדים יש להם את הפחד, אז לכן כשהם לומדים אז אין מחיצות. תודה רבה לך, תודה אביגיל, ואנחנו אכן נציין קצת יותר בהרחבה את דבריה. הלל זיידמן מתאר את הלימודים בגטו וכותב, מה שראיתי מזכיר לי את התיאורים של התנאים שישבו ולמדו תורה במערות, וכן תיאורי תקופת האנוסים בספרד. לעתים למדו בקבוצות קטנות רק עד 10 תלמידים, כמנהג מלמדנו משכבר הימים יושבים תינוקות של בית רבן. בשעת סכנה מסתירים את הספרים על בטנם ורוכסים את הכפתורים. כמו שאמרה לנו נכון אביגיל, היא ציטטה את גוטה אייזנצוויג שטרנבוך, אחת המורות בגטו. היא כתבה על השיעורים שהיא שמעה מפי הרב אורליאן. חשתי מוגנת בחדר זה. העולם החיצוני לא יכול היה לגעת בו. היינו משוחררים ומנותקים מהמציאות המרה בגטו. כינינו את המקום בשם המערה, מעין מערתו של רבי שמעון בר יוחאי, מקום חבוי לתורה, על אפם ועל חמתם של הרודפים. וכמו שציינת, אמנם לא בשם פוריה סוקל, אבל היא אומרת כך, המורים משקיעים את מלוא ליבם ונפשם והתלמידים כולם שונים ולומדים בחריצות מופתית. אי החוקיות הנועזת והסכנה... זה מרי ברג שכתבה את זה. מרי ברג, כן, התכוונתי לומר, כל יום היה כל כך בעל ערך, אבל קודם כל סתם מחיאות כפיים, ככה להפיל את החידונאית, זה לא דבר פשוט. דילגתי על משפטה של פוריה סוקל, אכן מרי ברג ביומנה גושרה אותה תהום שהפרידה בדרך כלל בין תלמיד למורה, כפי שאמרת. תודה רבה לך, ואנחנו עוברות הלאה אלייך שירה וייס. בבקשה. שלום, קוראים לי שירה וייס, ואני גרה במעלה מכמש. אני לומדת בכיתה י"ב בבית ספר מעלה ערב. ספר מעלה ערב זה אומר שלומדים בערב, ובבוקר אני קצת עובדת. אני גם לומדת במכון רמ"ט בשבוע. אני רוצה לשחק. רק רגע, שירה וייס, נציין משהו מעניין לגבי שירה וייס. שירה לומדת בתיכון, לא ככל התיכונים, שירה לומדת בבית ספר ערב, בבוקר היא עובדת ובערב היא לומדת. היא נחשפה לחידון שלנו, עין לוורשה, דרך פרסום באלון שבת, נרשמה מיוזמתה, ומאז היא משקיעה ולומדת. ישר כוח לשירה שהגיעה עד הלום. בבקשה.
השאלה שלך, בין המצרים, בין רודף לנרדף. סימון היהודים בגטאות השונים לא היה אחיד. שירה. צייני מתי ואיך סומנו בוורשה, ואיזה סימון מגטו אחר ידוע לך. ב' הציגי שתי תגובות שונות של היהודים לסימונם, על פי תיאורים מן היומנים. ג' פגיעה ביהודים כקבוצה נבדלת, בוצעה על ידי הפולנים כבר בתקופה שבין מלחמות העולם. צייני שתי דוגמאות שנתנו ביטוי לכך. בהצלחה. טוב, בבקשה, שירה. כותבת וכותבת וכותבת כמעיין המתגבר, בואי, תתחיל לענות לנו בבקשה. שנת 1941, אני לא זוכרת חודש. איך סומנו? בסרט לבן על הזרוע שהרוחב 10 סנטימטר ויש עליו מגן דוד בצבע כחול, גודל 8 סנטימטר, ובגטו לודג' אז היה טלאי צהוב. שתי תגובות, נראה לי שזה חיים אהרון קפלן, הוא אומר שזה כאילו לבוש החרפה לפי דעת הגרמנים ולפי דעתנו בלבוש הכבוד, וגם הוא מוסיף תאמרו מה שתאמרו, אין צבעים יותר יפים מצבעינו הלאומיים, סוף הזה. ופנינה וייס היא אמרה שלא אהבנו אותם, לא אהבנו את הסימון הזה, כי הוא סימן אותם גם למטרה לכל חוליגן ובריון. אבל ענדו אותו בגאווה יהודית כל הדורות, וזה היה סמל כל מיני, בכינוסים זה היה ממש סמל הדור, אז בסך הכל... תודה רבה לך שירה. רגע, לא סיימתי. כן. אוקיי. פגיעה ביהודים בין שתי מלחמות העולם. נומריס קלאוזוס זה הגבלת מספר היהודים באוניברסיטאות ל-10%, למרות שהמספר של היהודים היה הרבה יותר גדול. הם היו הרבה יותר מ-10% מהאוכלוסייה, וגם היו שם ספסלי הגטו, קיצר, היו ספסלים נפרדים שהיהודים היו צריכים לשבת בהם באוניברסיטה, וכמחאה הם עמדו בכל שעות ההרצאה. ובנוסף, נגיד רופאים יהודים התחייבו לו לרשום תרופות שיצרו אותם יהודים. סליחה, רופאים נוצרים התחייבו לו לרשום תרופות של יהודים. תודה רבה לך. תודה שירה. תודה. אכן, כמו שאמרת, מי יחליט מהו אות קלון? אף מטורף לא יגרום לנו להרגיש אחרת. זהו אינו אות קלון. אל השאלה הבאה, אלייך רחלי אלרן, רחלי, במיוחד בשבילך, הצטלם דוקטור חיים שלם, שהוא מצוות המרכז ללימודי השואה, במקום מאוד מאוד חשוב בפולין. בבקשה רחלי. בדמי חיי, מקומות מסמלים. רגינה רייזל, רלה, רוניה, רוזנלה, אנטונה, סלמון, סטולמי. שלום לכם, באי חידון גטו ורשה בעיר הקודש ירושלים. הנני נמצא עתה
במקום בו כונסו אחינו יהודי ורשה בתקופה החשוכה ביותר בקורות עמנו. מהו המקום הזה? מה היה היעד האמיתי ומה הייתה האמתלה של כינוסם כאן? צייני שני מועדים בהם כונסו לכאן יהודי גטו ורשה והסבירי מה אירע בכל אחד מהם. רחלי, מהו המקום הזה? מה הייתה האמתלה של כינוסם במקום הזה? מה היה היעד האמיתי? מתי ומדוע פסק יעד זה לפעול? צייני שני מועדים בהם כונסו לכאן יהודי גטו ורשה. לפי אומנו של אברהם לוין, תארי את האירוע האחרון שהתרחש במקום זה. בהצלחה. המקום הזה זה כיכר השילוחים, האומשלגפלץ, והאמתלה של כינוסם במקום הזה היה בעצם שהם רוצים לשלוח אותם מזרחה, והיעד האמיתי היה בעצם שילוחים לטרבלינקה. לפי אומנו של אברהם לוין, בעצם השילוחים ארכו 54 יום, והפינוי האחרון היה בעצם של... אני לא בטוחה מהתשובה. טוב, תאמרי, אנחנו בטוחים שלמדת, זה ודאי. השילוח האחרון בעצם היה של בית החולים, כל הרופאים, החולים, האנשים. תודה רבה, תודה רחלי. ואנחנו... מתי ומדוע? אז אני חושבת רק שנייה אחת, יש לי פה את הדף השני. כן. מתי ומדוע פסק יעד? מתי ומדוע פסק יעד זה לפעול? רק שנייה. מתי הפסיקו את השילוחים? משם. אני חושבת... אני לא בטוחה. אני חושבת שבגלל המרד, אבל אני לא בטוחה. תודה רבה, רחלי, בסדר. צריכה להיות פחות הססנית, את יודעת מצוין. את יודעת לציין את שני המועדים? כן, המרד היה ב-19 באפריל 43. אני לא יודעת את המועד השני. תודה רבה. תודה רחלי, ואנחנו עוברות הלאה אל הבאה בתור, אוריה ברוך. בבקשה. שלום, קוראים לי אוריה ברוך, מאולפנת נריה, אני לומדת בכיתה ט'. אני אוהבת להיות עם חברות. הגעתי לחידון בגלל כתבה שאמא שלי ראתה בעיתון, ורשמתי בעיקר במרד מהדגלים שתלו על הבית בכיכר מורנובסקי. כאילו זה בעצם מסמל באמת את העמידה היהודית ואת הגאווה היהודית. אוריה ברוך, הנבחנת הבאה שלנו, ששמה מלא האור והברכה, מתאים ומזמין שאלה על הקשריות הצעירות, מלאות התקווה. הסתכלי על המוצג, אבן הקשריות. המחתרת החלוצית בפעולותיה לא תמיד ידעה נחת מהאוכלוסייה היהודית, לא תמיד קיבלו אותה. היו וחשבו שנזק אנחנו מביאים לחייה, כפי שציינתי, הקולקטיביות, האחריות הקולקטיבית, הפחד לפני הגרמנים, והפעם היהודי הזה, כשנכנסתי לבונקר, הפסיק את הסדר ושם את ידיו על ראשי ואמר, ברוך תהיו, טוב לי למות יותר עכשיו. הלוואי ועשינו את זה מוקדם יותר. שנה וחצי הייתי קשרית, הייתי בצד הארי, זאת הייתה הזהות הבדויה שלי. אם תפסו אותי הייתי מראה,
הנה, זאת אני. הרבה בחורות שלנו נפלו, ואם אנחנו נשארנו, זה רק להודות זה שהם עמדו בעינויים עד שרצחו אותם ולא גילו. אף חברה לא גילתה אף אחד. הסבירי את חשיבות התפקיד שמילאו הקשריות, והציגי שתי דרכים בהן פעלו. ב' מדוע נמנע מציביה לובטקין לשמש כקשרית למרות שהייתה אחראית עליהם? הציגי שני תפקידים שמילאה במהלך המרד, ותארי כיצד ניצלה. ג' הקשריות הגיעו בעיקר מקרב תנועות הנוער. צייני שני מאפיינים של תנועות הנוער המסבירים עובדה זו. בהצלחה. בעצם החשיבות שהם מילאו התפקיד שלהם זה היה בעצם לתת הרגשה לכל הגטאות היותר קטנים שבעצם הם מנוהלים על ידי המרכז בוורשה, כאילו שיש מישהו שבאמת הם העבירו כתובות, כסף, עיתונים, נשק, כל הדברים האלה. צביה לובטקין לא יכלה לשמש כקשרית בגלל שהיה לה חזות יהודית והיה אפשר לתפוס אותה. היא מילאה שני תפקידים במרד. היא דבר ראשון, היא הייתה בעצם, כאילו אני קודם אגיד שנייה איך היא ניצלה. היא הייתה אחראית להעביר קבוצות של אנשים, כאילו קבוצה אחת של אנשים היא העבירה ברחוב 22 בפרקיסטנה, כי שם היה דרך לפתח של התעלות ביוב, ואז אחרי שהיא חזרה היא גילתה שהרחוב, רחוב מילה 18, שזה היה המפקדה של אייל, היא הייתה ממייסדי אייל ומהמפקדים שלה, נפל, ומרדכי אנילביץ' מנהל הארגון, אז הוא בעצם נרצח שם, כולם שם נהרגו. היא כאילו הייתה, ואחרי שהם נהרגו היא נטלה את הפיקוד על הארגון. כאילו הקשריות שהגיעו מקרב תנועות הנוער, שני מאפיינים. מאפיין אחד זה שהיא, התנועות נוער כאילו לא היה להם את הסבילות שהיה למבוגרים. המבוגרים כאילו אמרו לא צריך לחכות וזה, ותנועות הנוער בעצם לא, כאילו לא היה להם את הסבילות, הם חיכו לעשות מעשה, כאילו, והם בעצם, הם לא הסכימו שכאילו לחכות ולתת לגטו לקרוס בעצם, ולכן הם העבירו כל מיני, התנועות נוער, כאילו גם הם אלה בעצם שהמרד, הם בעצם שאפילו עשו את המרד, כאילו, הם אמרו שאי אפשר לשתות. את עכשיו עונה על סעיף. תודה רבה, מצוין. תודה רבה לך אוריה. תודה. הלאה, בבקשה. אנחנו עוברים אלייך. מושקה, בבקשה. קוראים לי מושקה קפלון, אני לומדת בכיתה י"ב בבית חנה ירושלים. אני גרה באילת, אנחנו שליחים של הרבי. הגעתי לחידון הזה בזכות המורה שלי להיסטוריה, ששמעה על זה ודחפה מאוד אותי ואת חברות שלי לעלות. אני אוהבת לקרוא. הגבורה של כל האנשים בגטו ברגעים הקטנים של הלחימה על החיים מראה שאפשר להיות גיבור בכל רגע, גם כשהמצב נראה פשוט, במעשה הכי קטן. ומאוד התרשמתי מצביה לובטקין ומשאר הלוחמים, בעיקר לא מהלחימה עצמה, אלא מהאנושיות שהם גילו אחד לשני, שזה משהו שכל אחד יכול ללמוד גם במצבים הכי קשים. מושקה, אנחנו איתך. מושקה הגיעה אלינו מאילת הרחוקה. מושקה לומדת במשך השבוע בירושלים ולנה בירושלים, ועכשיו היא השליחה פה בחידון. בבקשה, שימי לב לשאלה שלך, בין המצרים, בין רודף לנרדף.
אוספי תמונות שצולמו על ידי הגרמנים. הנאצים טועים, הסרט לא יצילם. מה הייתה מטרת הגרמנים בצילומי הגטו? וכיצד שירת הצילום המטרה זו? הביאי דוגמה לכך. ב' הגטו זכה גם לצילום יהודי. צייני שתי מטרות שהיו לצלמים היהודים, וכיצד באה כל מטרה לידי ביטוי בצילומים. ג' חלק מהתמונות מתעדות עבודת יהודים למען הגרמנים. הציגי 2 מן המסגרות בהן התבצעה עבודה זו. בהצלחה מושקה. טוב, המטרה של הגרמנים לצלם את הגטו הייתה לשדר לעולם תמונה אחרת ממה שהתרחש באמת בתוך הגטו. הם רצו שכולם יבינו שהם כאילו מחדשים את הגטו הישן מימי הביניים, שיש אוטונומיה, שהכל בסדר. הצילום שירת את זה, הם סרטו תמונות כאילו אנושיות, תפילות, דברים כאלה. אני לא זוכרת דוגמה מסוימת. הצלמים היהודים לעומת זאת גם רצו לתעד את מה שהם חשבו שלא יישאר לאורך זמן. הם גם רצו להגיד את האמת בניגוד למה שהגרמנים עשו. התמונות שיקפו את מה שהיה שם באמת, הם לא ביימו שום תמונה, הם לא עשו הצגות. התמונות מתעדות עבודה של יהודים, מסגרת אחת זה הייתה המסגרת של השופים, שזה היה בעצם מפעלים כאלה, מפעלים של עבודות מקצועיות שסיפקו כל מיני דברים לצבא, לאומה הגרמנית. והתעודות של העבודה בשופים האלה היו תעודות של חיים. מי שהיה נצרך, לא הרגו אותו. מסגרת שנייה זה עבודות כפייה. בהתחלה, לפני הקמת הגטו זה היה עבודות קרוב לעיר, ואחרי הקמת הגטו זה היה גם שליחה למחנות של עבודות כפייה. זהו. תודה רבה לך, תודה מושקה. ואנחנו עוברים הלאה. אלייך בבקשה פנינה ירס. פנינה.